שלום לכל הצופים בבית. היום אני רוצה להתייחס לנושא כוחה של אמת. בפרשה האחרונה בתורה, וזאת הברכה, בפסוק האחרון התורה אומרת, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. פירש רש"י במקום. מה זה לכל היד החזקה? שמשה רבנו שבר את הלוחות. שואלים חז"ל. צריך להבין, מה הגדלות כל כך שמשה רבנו שבר את הלוחות? בזה משה רבנו התייחד. בזה התורה משבחת אותו, לכל היד החזקה, לכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל. רגע, מה עם כל מה שהוא הנהיג את עם ישראל 40 שנה? כל מה שהוא עזר להם, כל מה שהוא התפלל עליהם, כל מה שהוא נלחם בשבילם. עם ישראל 40 שנה להנהיג אותם, לא פשוט. התורה באה ומדגישה דבר שלכאורה כל אחד היה עושה אותו. לשבור את הלוחות? הקדוש ברוך הוא בעצמו הסכים אותו, אמר לו, אשר שיברת, יישר כוח ששיברת. כל אדם שהיה במקומו היה עושה את אותו מעשה. אם כן, מה התורה כל כך משבחת את משה רבנו, שבא, יורד מהר סיני, רואה את עם ישראל חוטאים מחטא העגל, ועומד ושובר את הלוחות. התורה מדגישה את המעשה הזה יותר משאר כל הדברים שמשה רבנו עשה. מה מונח כאן? אלא שמעתי פעם ביאור נפלא ביותר. נתאר לעצמנו את משה רבנו. הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, אמר לו, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה דורך עליו אדמת קודש הוא. וביקש ממנו שילך להנהיג את עם ישראל. אמר לו משה רבנו, מי אני? מי אנוכי שאלך ויהיה המנהיג שלהם? בשביל מה אתה רוצה שאני אלך ואני אנהיג אותם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, למען תעבדון את האלוקים על ההר הזה. כל המטרה של מצרים, כל המטרה של עבודת פרך, כל המטרה של כור ההיתוך של מצרים, בשביל לצאת ממצרים, לקבל תורה. כל מה שאני רוצה שתנהיג אותם, תכשיר אותם ותחזק אותם, כדי שיזכו לקבל תורה על ההר הזה, על הר סיני. משה רבנו מוכן לקבל את התפקיד, ומנהיג את עם ישראל שנים על גבי שנים, נותן להם מוסר, מדריך אותם בדרך הישר, מלמד אותם תורה, מצוות, הלכות, ומכין אותם לקראת קבלת התורה, איך שהם צריכים לקבל את התורה בקדושה, בטהרה. עם ישראל מקדשים את עצמם, אמר להם, אל תיגשו אל אישה, שלושה ימים ושלושה לילות. עם ישראל בהתרגשות עומדים מול הר סיני, ההר כולו עשן, הקדוש ברוך הוא נגלה על הר סיני, עולה משה רבנו להר, ו-40 יום ו-40 לילה, מים לא אכל, מים, לחם לא אכל, ומים לא שתה. והנה, הגיע הרגע המיוחל, הגיעה השעה שבשביל כך הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבנו ינהיג את עם ישראל, כדי שיגיעו לרגע המיוחל של אחרי תתקעה דורות, 974 דורות, שהתורה קדמה לבריאת העולם, הייתה בגנזי מרומים, להוריד אותה לארץ. משה רבנו יורד עם הלוחות, שני לוחות הברית מחזיק בידו, לפתע, נגד עיניו, הוא רואה את עם ישראל חוגגים מסביב לעגל, ואומרים, אלה אלוקיך ישראל, אשר הוציאוך מארץ מצרים. משה רבנו מחזיק את הלוחות, לא יודע מה לעשות. הוא יכל לדון אותם לכף זכות, שמה, הם לא התכוונו, הם ראו דמות שור של הכיסא הכבוד, אפשר להסביר. בושש משה לבוא, הם חשבנו את השעות לא נכון,
השטן, נדמה להם, יכל לדון אותם לקו זכות. אבל משה רבנו לא חושב פעמיים. משה רבנו בא ושובר את הלוחות. מדוע? כי משה רבנו, משה אמת ותורתו אמת. כשמשה רבנו רואה שאין אמת, משה רבנו רואה שיש פה חיים שאין בהם אמת, לא שווה שום דבר. לא שווה שום דבר. מה, עכשיו אני אשים בצד את כל מה שהנהגתי אותם? כל ה-40 שנה אני אשים בצד? איזה עוצמה צריך לעזוב הכל, לשבור הכל? הרי כל מה שהובלתי אותם, כל העשרות שנים, זה כדי להגיע לרגע המיוחל. משה רבנו יכל לדון אותם לכף זכות, יכל להעביר את זה, לתת להם את התורה, להוריד להם את לוחות הברית. כשראה שאין פה אמת, שבר את הלוחות. באה התורה ומדגישה, לכל היד החזקה, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. אדם שיש בו אמת, שלא מחשבן מה יאמרו, מה יגידו, שאין לו נגיעות אישיות, רק אדם שיש בו אמת יכול לעזוב הכל. יכול לשנות את החיים שלו בן רגע. כל החיים שלי עבדתי על דבר מסוים, השקעתי ולמדתי וחונכתי בדרך מסוימת. אדם מסתכל, האם אני באמת בדרך האמת? האם אני צועד למטרה ואני חי באמת עם עצמי? או שאני משקר את עצמי? האם כל החיים שלי בשקר? האם כל החיים שלי במשחק? רק מה יאמרו, מה יגידו, הסתכלו עליי ככה, האם אני באמת לומד, אני באמת מתפלל, באמת אמיתי, האם אני באמת עובד השם, האם אני באמת מקיים תורה ומצוות של בורא עולם, או שאני עובד בשביל הסביבה, האם אני חי עם אמת עם עצמי, או שאני חי בשקר. ברגע שמשה רבנו ראה שיש שגר, שאין פה אמת, לא שווה כלום, שבר את הלוחות. ולכן התורה באה והדגישה את המעשה הזה. וכן מצינו בגמרא, בקידוש של מדף נ"ז, שמעון העמסוני היה דורש כל עתין שבתורה. כל מקום שכתוב את, היה דורש. מה זה בא לרבות? את, כבד את אביך ואת אמך, לרבות אחיך הגדול ואחותך הגדולה. ככה דרש כל עתין שבתורה. עד שהגיע לעת השם אלוקיך תירא, פרש. אמרו לו תלמידיו, רבנו, מה, אתה לא יכול לדרוש? אמר, איך אני יכול לרבות משהו, לדמות משהו לקדוש ברוך הוא? פירש, אמר, כשם שקיבלתי שכר על הפרישה, על הדרישה, ככה אקבל שכר על הפרישה. עמד, עצר הכל. כל החיים שלו עבד לרבות את כל עת שכתוב בתורה. כל החיים שלו עמל. זה הייתה המטרה שלו בחיים. וכל כך הרבה שנים עמל להתייגע, לפרש כל עת שבתורה, הגיע פתאום לעת השם אלוקיך תירא, ראה שהוא לא יכול לפרש, עזב הכל. בא רבי עקיבא ודרש את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. למה שמעון העמסוני לא יכול לרבות תלמידי חכמים? למה דווקא רבי עקיבא? אלא בא רבי עקיבא וראה. ראה ששמעון העמסוני הוא איש של אמת. ברגע שהוא נפגש עם דבר מסוים, שלא מסתדר לו עם הדרך של החיים שלו, לא מסתדר לו עם הדרך שהוא בא דרש, הגיע למקום מסוים, לא יסס פעמיים. כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, ככה קבל שכר על הפרישה. עזב הכל! מה, אבל כל התלמידים שלך יודעים שאתה הדרשן, שדורש כל עתים שבתורה. לא, לא, לא. יש פה חיסרון. יש פה דבר שאני לא יכול להמשיך. עזב הכל, אמר רבי עקיבא, אם ככה תלמיד חכם, יודע לעצור ממילא את השם אלוקיך אל תירא לרבות תלמידי חכמים. שהקדוש ברוך הוא אמת וחותמו אמת, מה שהגמרא אומרת בשבת קוף דלת, ממילא אפשר לדמות תלמיד חכם לקדוש ברוך הוא. הרבה אנשים שהגיעו למצב מסוים בחיים, היו שחקנים או כוכבי קולנוע או כל מיני דברים שאנשים השקיעו כל החיים, שהגיעו לנקודה מסוימת, ראו שהחיים שלהם שקר, שכל החיים שלהם זה יחצנות, ואיך החברה, ואיך מסתכלים עליהם, וכסף, וכבוד, אבל התוכן הוא ריק. אין פה אמת. עזבו הכל בני רגע אחד, כולם שואלים, מה? היה לך, והיה לך, והיה לך. אבל הכל בלון מנופח. אדם שמרגיש שהחיים שלו הם חיי שקר, מה המטרה שלשמה אני כאן?
מה המטרה שאני צועד אליה? כמה כסף אני יכול לעשות? כמה עוד כבוד? כמה עוד מקומות אני יכול לבלות? האם זה באמת האמת שאני אליה דורא? האם זה המטרה שאליה אני רוצה להגיע? האם אני חי באמת עם עצמי? באמת כל מעשה שאני עושה זה לשם שמיים? בשביל בורא עולם? או בשביל שאנשים יסתכלו עליי? האם מה שאני יושב ולומד, או מתפלל, או מכוון, או מנסה לעשות מצוות, כל מעשה חסד שאני עושה, האם באמת אני עושה את זה לשם שמיים? כל אחד לפי הדרגה שלו. אבל כשאדם חי עם אמת, ממילא החיים שלו, הוא חושב על כל דבר לפני שהוא עושה. הוא לא מחשבן את החברה. מה יגידו? לא, אם לא צריך לעשות דבר מסוים, אני לא עושה. אבל כשצריך לומר דבר מסוים, אומרים חז"ל, שמפני השלום אפשר לשנות בשלושה דברים. איך יכול להיות? הקדוש ברוך הוא בעצמו שינה. אמר לשרה, לא כי צחקת, ואדוני זקן. למה ואני זקנתי? הוא אמרה, ואדוני זקן, והקדוש ברוך הוא שינה מפני השלום. איך זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא חתמו אמת. איך יכול להיות שהוא שינה? אלא אמת זה מה הרצון של בורא עולם. ברגע שאדם יודע מה הרצון של בורא עולם, גם אם זה לא כל כך נכון, זה אמת. אמת זה מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני באותו רגע. יעקב אבינו, יעקב אמת, תיתן אמת ליעקב. איך יכול להיות שיעקב רימה את עשיו? אומר הרב דסלר. איך אמר לו, אנוכי עשיו בכורך. מה, הוא שיקר? לא, הוא לא שיקר. כי עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אקבל את הברכות. עכשיו אני זה שאמור לקבל מיצחק אבינו את הברכות. זה אמת. כשאדם הולך עם האמת שלו עד הסוף, עם החיים, אדם יחשוב פעמיים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני עכשיו? האם אני צריך להגיד את אותו דבר? או שאני יכול לומר את זה בסגנון שונה? אבל אדם שחי בשקר, אדם שכל החיים שלו בשקר ובצביעות, ממילא לא יחזיק מעמד הרבה, לשקר אין לו רגליים. כשמשה רבנו שבר את הלוחות, הראה לכולם כשאין אמת, לא שווה שום דבר, אפשר לעצור הכל. לכן התורה באה ומשבחת אותו. לכל היד החזקה ולכל המורה הגדול שרסה משה לעיני כל ישראל, בא ללמד אותנו מהי כוחה של אמת. לחיות חיים של אמת, חיים אמיתיים, חיים פנימיים שאדם משקיע בפנימיות שלו, ממילא החיים שלו נראים אחרת. השם יזכנו, אמן ואמן.